בפרשת השבוע, פרשת וישב, כתוב וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. חז"ל אומרים, ביקש יעקב לישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אומר רש"י, צדיקים, לא דיין מה שעתידים לקבל שכר בעולם הבא, עוד רוצים לשבת בשלווה? הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיקים אפשרות לשבת בשלווה בעולם הזה. כתוב שיעקב אבינו, בשעה שהיה בתוך בטן אמו, ביחד עם עשיו, כתוב שעשו חלוקה ביניהם. עשו חלוקה, יעקב אבינו מקבל עולם הבא, עשיו הרשע מקבל עולם הזה. לכאורה אם כן, איך יעקב אבינו מרשה לעצמו ליהנות בעולם הזה? איך הוא אוכל, איך הוא שותה? כל הדברים הללו זה תענוגי עולם הזה. אז מה התשובה שכולם אומרים? מאחר וכל מה שהוא אוכל ושותה זה בשביל שיהיה לו כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה בשביל להגיע לעולם הבא. אז לכן מותר לו לאכול ולשתות. במדרש כתוב דבר אחר. במדרש כתוב, הישב יעקב בארץ מגורי אביו. אומר המדרש, אל תקרא מגורי אביו, אלא מגיורי אביו. איך נכנס פה עניין של הגיורים? מה זה שייך פה ליעקב אבינו? ידוע שרבקה אימנו, בשעה שהייתה בהיריון, כתוב, התרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ותלך ידרוש את השם. מה אמרו לה? הלכה לבית מדרשו של שם. אמרו לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאיך ייפרדו. הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה. אומרת, מה זה שני גויים? שניים שעתידים לצאת ממך. מי זה? רבי יהודה הנשיא ואנטונינוס. רבי יהודה הנשיא ואנטונינוס, שניהם עתידים לצאת מרבקה אימנו. מה זה הרגיע אותה? מה הרגיע את רבקה אימנו? שהיא שומעת שעתיד לצאת ממנה אנטונינוס, בגלל זה היא נרגעה? מה נהיה לה טוב בזה? רק ידוע מה שכתוב, הרב החידה מביא את זה שעל פי הסוד, אנטונינוס, הוא הגיע בגלגול של עשיו הרשע. רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, הוא ניצוץ מנשמתו של יעקב אבינו. אז אנטונינוס הגיע בגלגול של עשיו. ברגע שהתרוצצו הבנים בקרבה, היה פה בעצם מאבק. מאבק בין הכוח של הקדושה של יעקב אבינו, לבין הטומאה שנמצאת אצל עשיו. מי יצליח לקחת ממי למשוך חלק אליו? האם עשיו יצליח למשוך מיעקב אבינו חלקים ויעביר אותם לצד שלו, או שמא הפוך? יעקב אבינו, הוא יצליח לקחת מעשיו את הכוחות של הטומאה שנמצאים אצלו ולהעביר אותם לצד של הקדושה. ברגע שאמרו לה, תדעי לך, מדובר פה ברבנו הקדוש ואנטונינוס, היא נרגעה. כי היא הבינה שבעצם יעקב אבינו הוא זה ששולט בכיפה. הוא עכשיו לוקח את אנטונינוס אליו. למה? כי כתוב שאנטונינוס בסוף ימיו התגייר. התגייר. למה הוא התגייר? כתוב שהוא שאל את רבנו הקדוש, שאל את רבי יהודה הנשיא, האם אני אזכה לעולם הבא? הוא מאוד מאוד כיבד את רבנו הקדוש. ידוע, אנטונינוס מאוד מאוד כיבד אותו. אז הוא שאל אותו, האם אני אזכה לעולם הבא? אמר לו, כן. אמר לו, איך יכול להיות שכן? הרי שאני באתי אליך לאכול קורבן פסח, אמרת לי, לא, אתה לא יכול לאכול, כי אני גוי. איך פתאום עכשיו אתה אומר לי שאני אזכה לעולם הבא? אמר לו, קורבן פסח, כי כתוב בתורה, כל ערל לא יאכל בו. אתה ערל, אני לא יכול לתת לך. כיוון ששמע אנטונינוס כך, הלך ומל את עצמו והתגייר. מל את עצמו והתגייר. זאת אומרת שבעצם רבנו הקדוש הצליח לקחת איתו את נשמתו של אנטונינוס. הבן איש חי הייתי כותב שהוא אמר את זה לרבנו הקדוש, הודיע את זה לאנטונינוס, תדע לך. אתה מגיע מנשמתו של עשיו הרשע ואתה צריך לתקן אותו. את כל מה שהוא הרע ליעקב אבינו, הציק לו, אתה צריך לתקן את זה. ולכן הוא קיבל על עצמו לכבד את אנטונינוס, לכבד את רבנו הקדוש. וזה מה שכתוב בפסוק, שני לאומים ממאיך יפרדו, כתוב שם, ורב יעבוד צעיר. הוא אומר, מה פירוש ורב יעבוד צעיר? צעיר זה יעקב, הוא הצעיר. רב, בפשטות הכוונה, הגדול. הגדול זה עשיו.
אז כביכול הגדול יעבוד את הקטן. אז הוא אומר, מה זה הגדול יעבוד את הקטן? הוא אומר, כתוב, ורב, רב לשון של חשיבות. האדם החשוב יעבוד את הצעיר. מי זה האדם החשוב? זה אנטונינוס. אנטונינוס, הוא שהוא אדם חשוב, יבוא בגלגול של עשיו, והוא יעבוד צעיר, יבוא וישמש את רבנו הקדוש, שהוא ניצוץ נשמתו של יעקב אבינו. ולכן כתוב שבפרשה הקודמת, כשנפגש יעקב עם עשיו, אז כתוב שעשיו פונה אליו, אומר לו, ויומר, נישאה ונלך ואלך לנגדך. אז הוא אומר, מה פירוש נישאה ונלך ואלך לנגדך? אומר, נישאה מהעולם הזה, ונלך בגלגול, ואלך לנגדך, אחר כך אני אלך ביחד איתך. שאז שימש אנטונינוס את רבנו הקדוש. והוא אומר, זה מה שכתוב, ויומר עשיו, אציג עני עמך מן העם אשר איתי. עשיו הרשע ידע את כל זה. אז הוא אומר ליעקב אבינו, נכון, אני יודע שמה שאתה רוצה זה שאני אחזור בתשובה. אומר לו, אציג עני, בוא אני אספר לך, מן העם אשר איתי, מה שעתיד לצאת ממני. מי זה? אנטונינוס, שעתיד לצאת ממנו. לכן אמר לו, ויומר עשיו, אציגה נא, נא זה ראשי תיבות, נשמת אנטונינוס. אציגה נא מן העם אשר איתי. זה עתיד לצאת ממני, אנטונינוס. אבל יעקב אבינו לא הסכים עם זה. רצה שכבר עשיו עצמו יחזור בתשובה, שהוא עצמו יתקרב. כתוב, ויומר, למה זה אמצא חן בעיני אדוני? למה אתה מחכה עד הזמן הזה, עד הזמן הזה שיגיע אנטונינוס? כתוב שרבנו הקדוש חיבד אותו בכבוד גדול. קרא לו מרן מלכה. אנטונינוס. חיבד אותו בכבוד גדול. אז הוא אמר לו, למה אתה מחכה עד אנטונינוס? כבר עכשיו אתה תחזור בתשובה. זה בעצם העניין שיעקב אבינו, יש לו כאן זכות ליהנות בעולם הזה, הכל מכוח מה? מכוח כל אותם הנשמות שעתידים לצאת מעשיו הרשע, שהם חוזרים בתשובה, מתגיירים, ובאים לחלקו של יעקב אבינו. ברגע שהם מגיעים לחלקו של יעקב אבינו, אז הם לוקחים ביחד איתם מעשיו את מה שהוא סיכם עם יעקב. הוא סיכם עם יעקב שאת העולם הזה הוא לוקח. מאחר והם מתגיירים, אז יש להם חלק בעולם הזה שהיה להם לפני הגירות. את זה הם מביאים ביחד איתם לצד של יעקב אבינו, כיוון שהם מביאים את זה ביחד איתם לצד של יעקב אבינו, ממנה יעקב אבינו יכול ליהנות בעולם הזה. זה הפירוש מה שהמדרש אומר, וישב יעקב בארץ מגורי אביו. מה זה מגורי אביו? מגיורי אביו. מה הכוונה מגיורי אביו? בזכות הגיורים שיש במשך הדורות, אז הם כביכול נותנים לנו את האפשרות גם בעולם הזה ליהנות, לא רק בעולם הבא. אז זה מה שכתוב, שצדיקים מבקשים להישב בשלווה. בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, בעולם הזה ילכו מחיל אל חיל, יראה אלוקים בציון. בעולם הזה רק לחטוף מצוות ועוד מצוות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.